אנחנו דיברנו כל השבוע הזה על קניות ברשת ועל הסיכון הטמון בהן, אבל הרשת גם מאפשרת הרבה מאוד אפשרויות שיווק, אפילו לבעלי עסקים קטנים. בוקר טוב לך רחלי נטע. בוקר טוב. אז איך באמת אנחנו מצליחים בהשקעה מינימלית להשתמש באינטרנט כדי למנף את העסק שלנו? חשוב להבין מה זה האינטרנט. האינטרנט זה בסך הכל רשת של מידע שבה, כמו שאמרו פה, אפשר להציג נתונים בעלי ערך על כל דבר שקיים, וצריך לדעת איך להשתמש בזה ולא לפחד. זה הטיפ הכי חשוב. ויש דבר נוסף שאת אומרת, זה הניו מדיה והרשתות החברתיות. אוקיי, אני צורפת, מוכשרת, והקמתי אתר לתכשיטים שאני מעצב, ומכיוון שאני לא מוכר את התכשיטים שלי בפדני, ואני רוצה למשוך קהל גולשים שיקנו, אבל את אומרת, לפחות על פי התחקיר המוקדם, זה לא מספיק יותר הפסיביות האתרית, הנוכחות האתרית באינטרנט. כמו בכל תחום שיווקי אחר יש תחרות. מי שיקום ויגיד אני כאן ויפנה לקהל היעד הרלוונטי, הוא זה שקהל היעד הרלוונטי יגיע אליו. אני לא הצורפת היחידה שם ברשת. אז לדוגמה כמו בעיתונות, שאנחנו רואים שיש את אלה שמשקיעים בלקדם את עצמם ונהיים האייטם הבא, אותו דבר אני יכולה לעשות באינטרנט. רק שההבדל הוא שבאינטרנט אני לא חייבת להשקיע סכומי עתק בשטחי פרסום, ואני לא מוגבלת בזמן. לדוגמה, דיברת על הבנק הזה שעשה מודעת פרסום, מחר המודעה הזאת כבר לא תהיה רלוונטית כי יצא עיתון חדש, יצאו פרסומות חדשות, שטח הפרסום נגמר, העיתון הלך למחזור. באינטרנט אני יכולה להשקיע היום בקידום שיחזיק מעמד שנים קדימה עם אותה השקעה ראשונית. הכיצד? זה קודם כל נקרא SEO או קידום אורגני, שבו אני באה ואומרת, אוקיי, מה הלקוחות שלי, הצורפת לצורך העניין, יחפשו? מה הבעיה שלהם? מה הפתרונות שהם יחפשו? איזו שאלה? קרוב לוודאי שהם יקלידו בגוגל. אני יודעת שמילות החיפוש, אנחנו צריכים לאפיין את האתר שלנו ובבואנו לגוגל. נכון. צורפות, בוא נלך לדוגמה, צורפות, תכשיטים. לאו דווקא צורפות ותכשיטים. יכול להיות תכשיטים לקלות, יכול להיות תכשיט ערב, יכול להיות תכשיט זהב במחיר טוב. אני מנסה לאפיין מי בדיוק הקהל שיגיע אליי. אולי רוצה תכשיט שיש רק אחד ממנו. וככל שאתה חוזר ומשלם את מפתח המילים הזה בתוך האתר שלך, ככה אתה מקדם לעצמך במנוע החיפוש של גוגל. אז גם באתר, אבל לא רק. אני צריכה שאתרים נוספים יצביעו עליי. שפה נכנס כל הנושא של לכתוב מאמרים לדוגמה, לאתרי מאמרים שזה חינמי לחלוטין. איך מי שנכנס לזירה הזאת מתמודד עם הכוח של הצרכנים, מהבחינה של אתרים שיש בהם ביקורת, של מישהו שהיה במסעדה מסוימת או ממליץ, איך אנחנו יכולים להיעזר גם בכלי הזה? יפה, אנחנו יכולים גם לדחוק אזכורים שליליים באינטרנט על ידי זה שאנחנו מפרסמים באינטרנט דברים חיוביים. לדוגמה, אם אני אקח את אותו רעיון של... מפברק טוקבקים, את אומרת. לא, חס וחלילה. אז מה? חס וחלילה, אבל לדוגמה, יש פורטלים שמאפשרים לי לעלות כתבות אינפורמטיביות. אוקיי, ובגלל שרוב האנשים מסתכלים רק בעמוד הראשון של גוגל בתוך סטר חיפוש, זאת אומרת, ככל שתפרסים יותר כתבות חיוביות על עצמך, כך כל הטוקבקים השליליים ידחפו למטה. נכון. מה אם תתחו בביקורת שמביאים הגולשים? או לפחות אני יכולה להגן את זה. לא חונכנו ככה. אנחנו מדברים על שיווק עכשיו. כן, אבל זה ממש, אם ניגשים לזה בצורה נכונה, וקודם כל, לא מפחדים מהדבר הזה. לפעמים טוקבקים זה דבר מעולה. אנחנו יכולים לראות שאפשר להשיג המון כותרות מטוקבקים. השאלה היא מה אני עושה עם זה. אם אני אסתתר ואתחבא ואגיד, אוי, בבקשה, אל תסתכלו עליי, אז לא עשיתי עם זה כלום. אם אני לוקחת את הלימון הזה והופכת אותו ללימונדה ומפיקה ממנו בעל ערך, ואני ממש לא מדברת על שקרים או על פיברוקים, כי כל דבר שאני מעלה לאינטרנט נשאר שם לנצח, אז כדאי מאוד שיהיה לי גיבוי גם בשבילו. אוקיי, שאלתי הבאה, מודעות בתשלום בגוגל, משתלם או לא משתלם? לעסקים מסוימים משתלם בטירוף. לאיזה עסקים? עסקים שלמשל, נגיד אם אני מחפשת עכשיו וילונות, ואני מחפשת את העסקה הכי משתלמת, או הסרת שיער, או קוסמטיקאית, או צורפות לדוגמה. מאוד משתלם. למי זה לא מתאים? זה יכול לא להתאים לעסקים שיש בהם השקעה מאוד מאוד גבוהה, שהגולש צריך לעשות מחקר מאוד מאוד מקיף וממושך כדי להחליט החלטה, אז אני לא עובדת על הקנייה המיידית של עכשיו יש מבצע בואו תקנו,
זה יכול לא להתאים. במקרה הזה הייתי הולכת על איזשהו שילוב אחר של קמפיין פרסומי, שהוא יותר אינפורמטיבי ונותן לגולש את האינפורמציה הדרושה כדי לקבל החלטה ובסופו של דבר להגיע אליי לפגישת ייעוץ, etc. הגולשים נותנים להקליק בלינקים הממונים האלה? אני על עצמי, אני די מדלג עליהם, זה קנו אותם בכסף, אז כנראה הם לא באמת אמיתיים. יש ויש. יש את אלה שפשוט לא יקליקו בשום אופן, ויש את אלה שיקליקו על הכל. ויעשו השוואת מחירים, ויעברו אפילו לעמוד השני והשלישי בגוגל כדי לוודא שהם לא פספסו כלום. היום שמדברים על ניו מדיה, מדברים בעיקר על סלולר, נכון? כלומר, זה משהו שגם צריך להכניס כשעושים את השינוי, את הסוויץ' הזה בראייה השיווקית. הסלולר עדיין מתהווה, זה עדיין תחום בהתהוות. בעיקר מדברים על תחום האינטרנט באופן כללי, ועל האסטרטגיה השיווקית שכוללת אתר בית, דף פייסבוק, ואת כל הפורטלים האפשריים האחרים, ואיך אני יוצרת איזשהו שילוב שהמסר שלי יהיה אחיד בכל המקומות האלה, כי הגולש כן בודק, וכן נכנס. הכל רק כדי שלא יהיו יותר פליירים שזורקים לנו תיבות הדואר וחצים בכלל בכניסה בחדר המדרגות. הרמת לי עכשיו להנחתה, כן. כי בעצם כל תחום האינטרנט היום מתגבש ומשתפר בגלל שערוצי תקשורת מסוימים נחסמו או נמצאו כלא יעילים. וזה אחד מהדברים היפים בשנים האחרונות בתחום האינטרנט, שאנחנו יכולים להסתכל על התפתחויות ועל הרגלי גולש מסוימים, ואיך גם עסקים יכולים לבוא ולהגיד, הנה אני, ולנצל דלתות סגורות בשביל לפתוח דלתות סגורות. אפרופו הגניבות של כרטיסי האשראי ברשת, לא לשכוח שאנשי השיווק יודעים עלינו הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים, אפרופו הרשימות האלה שמסתובבות שם ברשת. דרך אגב, צריך להיות באתרים תקינים קוד הבטחת מידע שהנתונים לא יוחסנו באתר מלכתחילה. ויש אתרים שלא מקפידים. על זה נדבר אחרי שעה כשרצו לפרסם עוד 50,000 תחומות של כרטיסי אשראי ביום ראשון יותר. תודה רבה לכם. תודה רבה. אנחנו נשאל הפסקה?